עדשות מגע יכולות לשפר את איכות חיינו בצורה משמעותית, אולם חשוב לדעת כיצד להרכיבן ולהסירן בצורה נכונה, וכיצד לשמור עליהן לאורך זמן. עדשות מגע עשויות מחומרים רכים, גמישים ודקים, והן בעלות יכולת גבוהה להעברת חמצן. התכונות הבולטות של העדשות, שהן רכות, דקות, נרטבות בקלות ולא פוגעות בקרנית העין בשימוש נכון. לפני שמתחילים להרכיב עדשות מגע, חשוב מאוד להקפיד על ידיים נקיות, לשטוף אותן טוב טוב במי ברז וסבון ולנגב במגבת יבשה. חשוב מאוד שהציפורניים לא תיגענה בעדשות. הציפורן יכולה לפגוע בעדשה, לקרוע את העדשה ובכלל להרוס את הטקסטורה של העדשה. להקפיד מאוד להתחיל את הרכבת העדשות תמיד באותה עין. כך נמנע בלבולים בין שתי העדשות, אם המספר שונה, אם בעין אחת יש זיהום שלא יעבור לעין שנייה, וכך גם בהוצאה. תמיד נתחיל באותה עין ונסיים באותה עין. גם את העדשה לפני ההכנסה צריך לבדוק. נשים על האצבע ולהסתכל מול האור שהעדשה נקייה, שבעדשה אין קרעים או פיצוצים. לשים לב שהעדשה אינה הפוכה כדי שהיא תהיה נוחה בעין. נניח את עדשת המגע על האצבע המורה של היד הדומיננטית. באותה יד, האצבע האמצעית תפתח את האפאף התחתון. אצבע האמצעית של היד השנייה תרים את האפאף העליון. ונניח את העדשה לאט לאט על האישון. נשחרר קודם כל את האפאף העליון, ואז נשחרר גם את התחתון ונוודא שהעדשה יושבת במקומה במרכז העין. לעתים העדשה אינה מתיישבת במרכז העין, אלא נופלת על החלק הלבן שלה בגלל הכנסה לא נכונה. מה שצריך לעשות הוא, קודם כל לעצום את העין, ולעשות את האפאף העליון בחלקו החיצוני. גם נרגיש בועיות אוויר יוצאות. לאחר מכן ניתן למקם את העדשה ולהזיז אותה למרכז הקרנית. ואם זה לא עוזר, ניתן להפעיל לחץ עדין על קצות האפפיים העליון והתחתון כדי למקמה. לפני הוצאת העדשה, חשוב להסתכל במראה ולבדוק שהעדשה ממוקמת במרכז העין. הדרך הראשונה, בעזרת האגודל, נפתח את האפאף התחתון, והאצבע המורה תזיז את העדשה לצדדים כדי לשבור את הוואקום שלה. השיטה השנייה, בעזרת האצבע המורה, נפתח את האפאף התחתון, והאגודל והאצבע פשוט צובטים את העדשה החוצה. במהלך היום מצטברים על העדשה חלקיקים, זיהומים והפרשות. לכן חשוב מאוד לנקות אותה יום-יום. הריר שמצטבר על העדשה עלול לגרום לגירויים, לאי נוחות ואף לירידה באיכות הראייה בהרכבת העדשה למחרת. נתחיל את הניקוי בעזרת טפטוף התמיסה על העדשה ושפשוף העדשה על היד במשך 20 שניות. לאחר מכן נשטוף את העדשה למשך 10 שניות בעזרת תמיסת הניקוי. את העדשה נאחסן במחסנית מאושרת, נמלא אותה בתמיסת אחסון למשך 4 עד 6 שעות. יום יום נשטוף את מכל האחסון במים חמים ונשאיר אותו פתוח לייבוש. בהחלפת בקבוק התמיסה נחליף גם את מחסנית האחסון. כדי לשמור על העדשות, רצוי להקפיד על 3 דברים. קודם כל על ההיגיינה של העדשות. אחר כך צריך להקפיד ולהחליף את העדשות בתדירות הנכונה. וכמובן ללכת לביקורות תקופתיות אצל רופא העיניים או האופטומטריסט המטפל.
תמיד לשטוף ידיים במים ובסבון לפני הכנסת העדשה ולפני הוצאת העדשה. במקרה של טשטוש ראייה, יש לבדוק למה. האם העדשה לא ממורכזת, האם היא הפוכה, או בכלל האם היא לא נקייה. במקרה של סנוור או הדמעה חזקה, יש לפנות מיידית לרופא המטפל או לאופטומטריסט המטפל. אסור בשום פנים לשטוף את העדשות במי ברז. להיזהר ולא להחזיק אותן בצורה שתקרע אותן. אין להחליף חומרי ניקוי, אלא בהתייעצות עם האופטומטריסט המטפל. לא להרכיב עדשות מגע לפרקי זמן ארוכים מדי. בשימוש בעדשות מגע רכות, אסור להשתמש בתמיסות של עדשות קשות. כשאתם מרכיבים את העדשות ומשתמשים בתכשירים קוסמטיים או תרסיסים לשיער, יש להקפיד ולעצום את העיניים.